אוקיי. אז סיפרתי את הסיפור של הבעל שם טוב ששלחו מלמברג ל... כן, זוכרת את הסיפור? מפויזנה ללמברג? כן, אז עכשיו, את זוכרת את זה? אפשר להמשיך הלאה. כן. עכשיו, אוקיי. עכשיו, שכחתי את המשקפיים. זכות הבעל שם טוב יגן עלינו ונראה לכל, נזכה לכל הישועות, גם רבקי וכולם, כל המשפחה וכל העם ישראל נזכה לכל הישועות. היה המשרת של הבעל שם טוב, כמו הגבאי של הבעל שם טוב, לפני שהסתלק הבעל שם טוב נפטר, אמר לו, מאיפה יהיה לי פרנסה? אז אמר לו, בעל שם טוב, אתה תספר סיפורים ממני. וזה, ואתה תתעשר מזה. טוב, שם טוב נפטר. הוא התחיל בכל מקום, סיפר סיפורים של הבעל שם טוב, אבל לא התעשר מזה, בקושי היה לו לוצאות הדרך. בקיצור, אז, ומאוד התפלא, הוא ידע שהבעל שם טוב לא מדבר סתם. שם טוב אומר, הכל דופק. אבל הוא אמר, בוודאי לא הגיע הזמן. בקיצור, הוא המשיך עם הדרך הזה לספר סיפורים של הבעל שם טוב. פעם אחת הגבאי הזה היה באיזה מלון, ושם במלון הזה היה עוד איזה דרשן, אחד מרצה, אחד שנותן דרשות, שגם כן, וגם בזה הוא מתפרנס. וגם הדרשן אמר לו שאין לו, כמעט אין לו פרנסה מזה, בקושי יוצא את הדרך, אבל אמר לו הדרשן הזה, לבן אדם הזה, אני אתן לך עיצה. אתה מספר סיפורים של בעל שם טוב? אני יודע פה, 20 קילומטר מפה, יש איזה עשיר שהוא כל הזמן רוצה לשמוע סיפורים של בעל שם טוב והוא משלם טוב על זה. תיסע לשם, כל מה שאומר המשגחה פרטית, וככה הוא בטח ייתן לך משהו יפה. טוב, אמר יפה, תודה. בקיצור, הוא נסע לשם, הגיע לשם ערב שבת, והגביר הזה, העשיר הזה, שמע שהגבאי של הבעל שם טוב הגיע, אמר וואו, בטח יש לו סיפורים, חבל על הזמן. סיפורים על הבעל שם טוב. ובקיצור, הוא ישר רצה לספר לו, הוא ידע הרבה סיפורים. פתאום הוא שכח את כל הסיפורים. הגבאי של הבעל שם טוב מכיר מלא סיפורים, פתאום הוא שכח הכל. הוא מאוד נבהל מזה, מה, איך אני, מה קורה פה? אז לא היה לו נעים, הוא אומר, הוא הגבאי של הבעל שם טוב ולא יודע שום סיפור. אמר להגביר, תשמע, עכשיו אני קצת עייף מהדרך. תן לי בלילה ליל שבת בסעודה, אז אני אספר. וחשב עד הלילה, בטח יזכר. בינתיים הלך למקווה וככה, והוא חזר מהמקווה, אומר אולי אתה, אולי עכשיו, אומר לא, עדיין אני לא יכול, כי הוא באמת לא זכר כלום. הוא באמת הגבאי מאוד, מאוד היה לו מוזר, כי אף פעם לא היה לו דבר כזה, תמיד יש לו מלא סיפורים. בקיצור, גם בליל שבת, לא זכר כלום. אז זה לא היה לו נעים, אז הוא אומר לו, אני לא מרגיש טוב עכשיו, לא יכול, אין לי כבר לדבר, אולי מחר בסעודה הוא עוד פעם מבקש, נו, תגיד משהו, הוא הביא את האנשים ש... בקיצור, והגבאי באמת התבייש ממש, הוא אמר לו, אני לא מרגיש טוב, אבל זה לא היה אמת, האמת היה פשוט שהוא שכח הכל. טוב, אמר לו, אולי בסעודה שלישית אני ארגיש יותר טוב, אז אני אספר. בקיצור, כל היום, הגבאי הזה מאוד היה מוזר לו, לא היה לו נעים. טוב, אחרי מנחה בסעודה שלישית, אמר, בטח עכשיו אני הולך לספר, ובינתיים בעל הבית הביא את כל הרבנים, כל האנשים, בסעודה שלישית, והכין סעודה שלישית כיד המלך, ושם את הגבאי שם, ששם אותו למעלה, כמו ששמים איזה רב גדול, והוא הולך לספר סיפורים של בעל שם טוב, והוא אומר, מה אני הולך לספר? אני לא זוכר שום סיפור. איך אני משתמש? מה אני עושה פה? מה שהיה לו בושות? מה אני עושה? בקיצור, בסעודה מתחילים, אמרו לו, נו, תתחיל לדבר. הוא לא יודע. הוא לא אומר, עוד מעט, אני עדיין כואב בראש עוד מעט, ואומר, אולי בינתיים הוא ייזכר. פתאום נזכר איזה סיפור. ישר הוא אמר תודה רבה לשם, שנזכר לסיפור, שהיה לו בושות. בקיצור, וסיפר להם ככה, יש פה
פעם אחת נסע עם הבעל שם טוב, אנשים בזכות הבעל שם טוב נזכה לכל הישועות, בדרך, הבעל שם טוב היה נסע כמו שדיברנו בקפיצת הדרך, את יודעת מה זה קפיצת הדרך? ועד שנסעו מהלך רב, ביומיים עשו איזה מהלך רב, וכידוע כמו שדיברנו, הסוס היה הולך ככה איך שהוא רוצה, ופתאום ביום השלישי הגיעו לאיזה כפר. בכפר היה מלון שגר שם יהודי, ונגד המלון, מול המלון, היה שם כנסייה, מחשמם של הנוצרים. והסוס, הרי כמו שדיברנו, הסוס של הבשנטו לא אומר לו איפה לעצור. הולך עם הקדוש ברוך הוא. איפה שצריך לעצור הוא עוצר, לפי התיקונים. היה וייס של הקדוש ברוך הוא. הבשנטו היה וייס כבר. מה? בזכות הסיפור יהיה לריבקי רפואה שלמה. ולכל עם ישראל, לכל... זה של הנוצרים. מה שמו זכר. כאילו, כמו עושים יש בית הכנסת, להבדיל, להבדיל. אז בקיצור, והסוס עמד שם. זאת אומרת שאם הסוס עוצר פה, כנראה שיש, אנחנו צריכים... וואו, ריבקי יושב פה. אז ריבקי גם רוצה לשבת פה לידי? כן, לשמוע את הסיפור? ויראו אותך גם אחר כך? בקיצור, אז שאם הסוס עומד פה, זאת אומרת שצריך, כנראה שהתיקון שצריך להיכנס למלון של היהודי פה. אבל מה? השער של המלון סגור, החלונות סגורים, הכל. ומספר הגבאי, אומר לי, הבעל שם טוב, לך תבקש מהבעל הבית היהודי שיפתח, כי אנחנו רוצים להיכנס. דפקתי בשער, בחלונות, אף אחד לא עונה לי. התחלתי לדפוק חזק, אז התחילו לבכות משם, תרחמו עלינו בעליכם, אנחנו לא יכולים לפתוח. עוד דיבלתי, מה זה כל הבכי, למה הם לא יכולים לפתוח? הלכתי לבעל שם טוב, סיפרתי לו. הבעל שם טוב התחיל לצעוק בי. זה התחיל לצעוק עליי, ואמר לי, תגיד לטיפשים האלה שיפתחו את השער, הם לא צריכים לפחד, אם היא ירצה שהם לא יהיה שום דבר. והלכתי עוד הפעם להפציר בהם שיפתחו את השער, והם התחילו להפציר בחזרה, ובחו, זה ממש סכנה, ואי אפשר לפתוח. אמרתי להם שרבנו הבעל שם טוב אומר שלא צריך לפחד. לא יהיה שום דבר. ואז ששמעו ככה אז הם פתחו את השער. והגענו, נכנסתי אני והבעל שם טוב, נכנסנו לתוך הבית. ומצאנו כל בני הבית יושבים ובוכים כמו איזה נפטר איזה מישהו חס ושלום. הבעל שם טוב לא שאל למה הם בוכים, כי הוא ידע ברוך הקודש הכל. אבל אני באמת לא ידעתי. אני מאוד נבהלתי ושאלתי אותם שיגידו לי מה זה הדבר הזה. אמרו לי שיש במדינה פה איזה קומר, קומר זה כמו יש אצלנו רב, להבדיל להבדיל אצלם יש להם קומר, אפיפיור כזה, זה פויפס, איזה קומר, לא משנה, והוא שונא ישראל, ודרכו בכל שנה הוא הולך באיזה אזור אחר, ומזמין את השרים וכל הגויים שם, ומסית אותם נגד עם ישראל. ואחרי ההסתה, אחרי הנאום שלו, אחרי ההסתה, אז מתחילים להרוג יהודים. הוא אומר, עכשיו, במקרה כל מה שמיים יצא שהם בחרו במקום פה. פה הולכים לעשות כל הדרשה שלו וכל ההסתה נגד עם ישראל. ומטבע הדברים אחרי הנאום הזה, זה השם ישמור יציבים. הוא אומר, אנחנו היהודים היחידים גרים פה. מטבע הדברים, על מי יצא הכעס הזה? זה יצא רק עלינו. אנחנו בסכנה גדולה. ואתם הגעתם לפה, זה גם אתם בסכנה. ולכן לא רצינו לפתוח לכם. בקיצור, אבל הבעל שם טוב הרי בשביל זה הוא בא לפה. בשביל זה הוא הגיע לבעל, זה הבעל שם טוב. הבעל שם טוב רגוע, לא מעניין אותו, הוא הכל, ומתחיל להתפלל, מתחיל להתפלל בדבקות נפלאה, להתפלל ערבית ושמחה, ולא עניין אותו בכלל, ובכלל לא שאל אותם למה הם בוכים, כי הוא ידע הכל. אחרי התפילה אומר הבעל שם טוב, תפתחו את החלון, הרי שם הכינו שם, ממש במול המלון, במה, ששם הולך להיות כל הנאום של הכומר הזה, שהולך להסית נגד עם ישראל. כשפותחים את החלון, רואים ישר את הבמה, והולכים לראות את הכומר הזה. ואז הבעל שם טוב אומר לפתוח את החלון. הבעל הבית אומר לבעל שם טוב, לא, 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 תרחם עלינו. אם פותחים את החלון, ממש הוא רואה אותנו, ואז הסכנה, השם ישמור ויציל. הבעל שם טוב לא התייחס, הלך בעצמו, פתח את החלון, והתחיל להסתכל בחוץ.
אז רואים שמתחילים להגיע מרכבות, זה לא היה רכבים, היה מרכבות יפות כזה, מרכבות עם שרים, ועוד מרכבה ועוד מרכבה, עד שהגיע הרבה אנשים, ובסוף הגיע איזה מרכבה גדולה ויפה, מכסף וזהב וילומים, ושהגיע המרכבה הזה ליד הבמה, באו שרים גדולים, והרימו את המרכבה הזה, על את הקומר שהוא היה על המרכבה הזה, הרימו אותו ושמו אותו על הכיסא היפה שכינו לו על הבמה שם. ואז הוא התחיל לדרוש נגד היהודים, התחיל להסית נגד עם ישראל. עכשיו, בדרך כלל כשאדם נותן הרצאה, הוא מסתכל רגע פה, רגע שם, כי יש אנשים עומדים פה ושם, הוא מסתכל ככה ושם כשאדם נותן הרצאה. אז היה ככה, אז פתאום הוא הסתכל, הוא לא ידע שבעל שם טוב פה וזה, אבל הוא הסתכל במקרה נגד החלון, הוא הסתכל במקרה מול החלון, ואז הבעל שם טוב ראה אותו. שלילה טוב, שבוע טוב, רפואה שלמה, ותתקשרי להם מתי שאת מרגישה יותר טוב. ואז הבעל שם טוב ראה אותו, ואז הוא ראה את הבעל שם טוב, הבעל שם טוב ראה אותו, הוא לא יודע שזה הבעל שם טוב, הבעל שם טוב עושה לו ככה. תבוא אליי, תבוא אליי. ועכשיו, מטבע הדברים, היה צריך לא להתייחס או לא יודע מה, אבל זה אצל הברשים, זה לא היה טבע, זה הכל מהשמיים. ובמקום זה, פתאום הוא נפל עליו פחד וקפץ מהבמה לקומר הזה, קפץ מהבמה ורץ כמו איזה משוגע לתוך החלון, והגיע מהר לבעל שם טוב. והשרים ראו זה שהוא פתאום, הקומר הזה שהוא צריך לדרוש, הוא באמצע הרצאה, פתאום הוא רץ לאיזה חלון שם, אז התחילו לרוץ אחריו בשביל לראות איפה הוא רץ פה. ואז הבעל שם טוב אמר להם, ככה, תחזור, תחזור, תחזור. וזה הכל שלא בדרך הטבע, נפל עליהם פחד, והתחילו לחזור אחורה. עכשיו, הסיפור הוא כך, הקומר הוא יהוד, היה יהודי. משומת, יהודי שהתנצר, השם ישמו. שמה? התנצר, הוא נהיה כמו גוי, זה הוא נהיה נוצרי, השם ישמו. אך שמה מזכר. ואז, אבל שם טוב, התחיל להגיד לו, רשע, רשע, עד מתי תהיה שופך דמים נקיים אחינו בני ישראל? לא די שהתנצרת וזה, עוד אתה רוצח, בורג יהודים כל שנה, תחזור בתשובה. ואז הבעל שם טוב יכל, אפילו יהודי שהגיע לדרגה כזו של עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, כזה זבל, אבל היה לו כנראה נשמה גדולה והיה לו ניצוץ, הבעל שם טוב היה לו כוח להחזיר אפילו אחד כזה בתשובה. ואז הוא התחיל לבכות. התחיל לבכות. אמר רבנו, אני רוצה לחזור בתשובה, אבל השם יקבל את התשובה שלי? עברתי על כל עבירות שבעולם, אבל הכי גרוע מה שהייתי רוצה, הרגתי כל כך הרבה יהודים כל שנה. אמר לו הבעל שם טוב, אם תחזור בתשובה באמת, אני מתקן את הנשמה שלך. צדיקים, יש להם כוח. אמר לו הקומר, ואיך הידע שנשמתי מתוקנת? אמר לו הבעל שם טוב, סימן זה יהיה מסור בידיך. כאשר הוא אומר, ברבות הימים, יבוא מישהו לבית שלך, ויספר לך אותו סיפור שאתה עובר עכשיו, ואז תדע שנשמתך מתוקנת לגמרי. וכמובן חזר הקומר בתשובה שלמה, הבעל שם טוב בירך אותו. אחר כך הקומר חזר לבמה, והוא לא סיפר להם מה היה לו פה עם הבעל שם טוב, ופתאום, נגיד הוא עשה ככה, פתאום הוא סיים, אמר אני הייתי חייב לראות משהו פה, אני רוצה לתקן את ההרצאה. אומר, זה נכון מה שאמרתי, שאני אומר בערך ככה, שעם ישראל הם זבל וזה, אבל זה הכל, ברוך אומר, אני כבר עובד שנים, שאני נלחם נגד היהודים שלא מתנהגים בסדר, אבל אני הצלחתי. זה כבר לא אותם יהודים, הם כבר הרבה יותר בסדר, ואנחנו צריכים סבלנות, ואז הם יהיו בסדר, והכל יהיה בסדר. פשוט הוא שינה את הסגנון, כאילו שהם... היהודים מתחילים
להיות יותר בסדר, ואנחנו צריכים לחיות איתם בחיי שלום, ורק ככה הם יהיו בסדר. וככה, במקום להסית, הוא עשה הפוך. והוא עשה את זה בשכל. בקיצור, ואחרי זה נגמר ההרצאה, בדרך כלל אחרי ההרצאות שלו היו רוצחים יהודים והכל. אחרי ההרצאה, זה הכל נגמר ברוגע והכל בסדר. זה מה שהסיפור הזה, מי סיפר את זה? הגבאי, בסוטה שלישית, שמה, לשיר הזה שהוא אוהב לשמוע הסיפורים של הבעל שם טוב, אז הגבאי של הבעל שם טוב סיפר את הסיפור הזה שמה. אומר, לא יודע מה היה אחר כך, אני יודע שאחרי זה הקומה וכל השרים נסו משם, נגמר כל האירוע הזה, וברוך השם, הבעל שם טוב הציל את האנשים שם שלא יהרגו יהודים. מה היה אחר כך עם הקומה וזה, הוא באמת חזר בתשובה או לא, אין לי מושג, זה הסיפור. שהבעל שם טוב ידע ברוח הקודש שהולכים להרוג אנשים שם, והבעל שם טוב החזיר את הקומה בתשובה, וככה הציל את האנשים, וככה הציל את היהודים שלא הרגו יהודים. עכשיו, זה הסיפור. אז עכשיו שהגבאי שהוא סיים את הסיפור הזה, אז השיר הזה שאהב לשמוע את הסיפורים של הבעל שם טוב, נהיה שמח. וואו. כי הגבאי אמר, אני לא יודע מה היה הסוף עם הקומה. אז אמר הגביר הזה, אבל אני כן יודע. אני כן יודע. ואז הוא אמר, אוקיי, סיימנו, עכשיו ברכת המזון, התפללו ערבית, עשו הבדלה, ואחרי זה הגביר העשיר הזה הלך לחדר שלו, ושעתיים היה סגור, וכולם התפלו. הם יודעים שהגביר הזה אוהב לשמוע סיפורים על הבעל שם טוב, אבל לא עד כדי כך, הסיפור הזה כל כך התלהב מזה, מה קרה פה? עברו שעתיים, והגביר חוזר מהחדר שלו בשמחה, והביא כמה שקים מלאים כסף. השירות מופלג. ואמר לגבי, קח את זה, זה בשבילך. והגבי לא היה לו נעים כל כך הרבה כסף. מה קרה? סיפרתי סך הכל סיפור אחד. אומרת, חייב לקחת את זה. וכולם התפלו. הם ידעו שתמיד שמספרים לו סיפורים על הבעל שם טוב, שהוא נותן משהו יפה. אבל כל כך הרבה. בקיצור, שהגביר ראה שהם מתפלים, אמר, אל תתפלו על זה. אני אספר לכם, אני הקומר. הקומר הזה זה אני. ואז הוא אומר, למה רציתי באמת כל הזמן לשמוע סיפורים על הבעל שם טוב? כי הבעל שם טוב אמר שיבוא מישהו יספר לי את הסיפור הזה, אני ידע שנשמתי מתוקנת. רציתי להגיע לסיפור הזה, עכשיו הגעתי. עכשיו אני יודע שאני מתוקן. ולכן, ואני נשבעתי, אני עשיתי נדר. מי שיספר לי את הסיפור הזה, אני אתן לו חצי מהכסף שלי. הוא היה שיר גדול, חצי אני אתן לו. הייתי צריך לשבת סגור שעתיים, לעשות את החשבון כמה כסף יש לי, וזה החצי, זה נדר שעשיתי, זה שלך. זה הכוח של הבעל שם טוב. אז עכשיו הוא אומר, איזה השגחה פרטית ואיזה נס השם עשה לו. כי הוא אומר, הוא שכח את כל הסיפורים. למה שכח כל הסיפורים? כי אם היה מספר לו עוד סיפורים וגם הסיפור הזה, אז הוא לא היה מבין שזה מסר מן השמיים, שהוא ידע שנשמתו מתוקנת. ככה מן השמיים היה נס ששכח את כל הסיפורים. ורק בסוף הוא נזכר רק הסיפור הזה, וככה הגביר הבין שזה מסר מן השמיים להגיד ולחזק אותו שנשמתו מתוקנת. וזה רואים את הכוח של הבעל שם טוב, רואים את הכוח של הצדיקים, והכוח של יהודים. גם יהודי שהגיע לעבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, נהיה רוצח והכל, אבל הצדיק יכול לתקן אותו גם כן. אם חוזרים בתשובה, אז כל יהודי יכול לחזור בתשובה. אין דבר עומד בפני הרצון, ואין דבר שעומד בפני התשובה. רואים בזה הרבה פעמים שאנשים לפעמים לא מגיעים לאיזה רב, לא זוכה להכיר רבנים, רק את הרב הזה. כי הוא צריך לקבל דווקא מהרב הזה, והוא לא מצליח ללמוד דברים אחרים רק את החלק הזה, כי הוא צריך לדעת רק את זה. וזה גם היה פה גם כן. הוא שכח את כל הסיפורים בשביל, כי הוא צריך להתמקד רק בסיפור הזה עכשיו. השם עושה לפעמים שאדם שלא יתמקד רק בזה משהו, שזה התיקון שלו. השם יעזור שבזכות הבעל שם טוב, אנחנו בחודש אדר. בחודש אדר כל יהודי יכול לקבל תיקון, זה ימים מסוגלים. אמרתי בשיעורים, אפילו אחש וירוש כזה רשע. אבל על ידי הצדקת אסתר המלכה, על ידי מרדכי ואסתר, אז הוא במידה מסוימת חזר בתשובה. אז זאת אומרת, הוא עזר לעם ישראל, ועזר לבנות את בית המקדש. למה? כי בימים האלה ונאפח הוא כולם יכולים להתהפך לטובה.
רק המן הרשע שקליפת המלאק אין להם תיקון, ואז אלה בחודש הזה הם מתים, ואנחנו מתפללים שבכל המינים כרגע יבדו. אבל חוץ מהם, כל יהודי, גם יהודי שהוא כמו אחשוורוש, כולם יכולים לחזור בתשובה. הקדוש ברוך הוא יש לו דרכים, דרכים לפעמים ככה, לפעמים ככה, לפעמים הצדיק צריך לרדת. אסתר המלכה הייתה צריכה לרדת ממש להיות ביחד בחדר עם אחשוורוש, כי היה לו נשמה גדולה שהוא נהיה כזה זבל כזה רשע, בשביל להפוך אותו, וזה היה הצלת עם ישראל. השם יעזור, בזכות מרדכי ואסתר, בזכות אבל שם טוב, דוד המלך, אליהו הנביא וכל הצדיקים, נזכה לכל הישועות, שבוע טוב ופורים שמח לכל הישועות.